מושג מה החלום של השם. מה בדיוק המהלך של התפילה? מה הגדר של התפילה? מה אתה מספר לשם מה קרה פה? מה יש לי חולה בתוך ביתי? מה אתה מספר לך? הרי הוא חי אותו כל רגע ורגע, הוא יודע את המינון שלו פי מיליון, והוא יודע את הרי הוא עושה את המינון הזה. השם הוא רחום לחדר מדי. כמו שאדם חי, מה שהוא חי הוא לא מרגיש את עצמו, נכון? מה שהוא חי. וחי ברכות של התפילה זה גם כנגד האדם שהוא חי. מישהו מתפלל חי ברכות, הוא נקרא חי, מי שלא מתפלל חי ברכות, הוא לא נקרא חי. כיוון שהוא חוץ לחיים, כיוון שלא יודע מה המתכונת של החיים, זה לא חיים. אתה יודע כמה שקר צריך להיות בעולם כדי להסתיר את האמת? כי האמת היא פשוטה לכולם, מצד השכל. אני אשאל את השאלה אם זה אמת כזו פשוטה, למה אנשים לא מתייחסים אליה? העולם עכשיו הוא נמצא במצוקה של העולם, תשמע, המשיח עומד להתגלות, והאמת עומד להתגלות, איך אני אחזיק מעמד? השקר מתחיל לפחד, החושר מתחיל לפחד. השקר שלי, תשמע, המשיח כבר הפרויקטור מגיע, מתקרב, אני החושר מתפזר. זה פרויקטור אדיר ונורא, לא יכול לומר שם. מתחיל לגייס את כל הגיוסים שלו, תבוא, שקר, שקר, תבוא, תחזיק את השקר פה, עושה צו 8. יוצא עכשיו שמה שהשקר מתגבר, זה רק סימן לגילוי האמת פה. כי הוא מתחיל להתפזר. לכן צפה לנו שם, לכן צפה לנו שם. To the vision of the sea.